אוקיי. This meeting is being recording. אוקיי. לחצתי אוקיי. מעולה. אהלן, אני בנהיגה, אני מקווה שזה יהיה בסדר כל הדרך. אז בסדר. רק תשימי אותה על מיוט. היי כרמל. אהלן, כן, בסדר, אני גם אשים על מיוט, רק רציתי להגיד שלא. אהלן. מי עוד יש לנו פה? יותם, אני גם שמה אותך על מיוט, תסלח לי. היי אחרי זה, יותם. בסוף הסשן אני אפתח לשאלות, וגם יש לנו כאן את הצ'אט, ואתם מוזמנים, אתם מוזמנים לשאול, ואני אשאל בשבילכם. אז דנין, בואי נציג את עצמנו. אני אציג. היי. כן. אני נעים מיטל, מאוד. נעים מאוד, אני מיטל עין הצדף, אני מרפאה, ומנחת סדנאות. דנין. אז אני דנין חלומות, ואני גם מרפאת, בעזרת האימהות והאבות הקדמוניים שלנו. אה, כן, זאת אני. ואני רוצה להגיד לך תודה שהסכמת להגיע למפגש הזה היום. ובאנו עם, רגע, אני מנסה לפתוח את הקובץ שלי. באנו עם, המפגשים האלה, המטרה שלהם בעצם לעורר השראה בנשים, כדי שהן תוכלנה לקרוא לעצמן נשות עוצמה, כדי למצוא את עצמן אה, בתוך המונח הזה של מהי אשת עוצמה. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה, דנין. האם את אשת עוצמה? השאלה היא איך, אני יכולה לענות עליי, השאלה היא איך את מגדירה, אתם קוראים כל לאתר של אחת. נשות עוצמה. אמ, אני יכולה להגיד שאשת עוצמה זה מילה מאוד גדולה. המעבר שלי, אם אני יכולה להסתכל ככה בחיים, בעצם ההסכמה שלי להיות אישה, זה המון. זה דבר מבחינתי שהייתי שמה אותו במקום של עוצמה, כי זה להסכים בעצם לדבר המופלא שאני יכולה להביא דרך ובעזרת הגוף הנשי שלי. היה לי הרבה סיפורים עם זה, בילדות, בנערות, הייתי סוג של טומבוי. מאוד התחברתי לבנים, ואני זוכרת ממש מצבים שהייתי בוכה בתור ילדה, למה נולדתי בת? ממש כעסתי, כעסתי על זה. אני חושבת שמשהו בתוכי ידע שלנשים בעבר היה מאוד מאוד קשה, באלפים של השנים האחרונות. ומשהו בזיכרון הצלמי שלי, של הגוף הפיזי שלי, זכר את זה וידע את זה. ורציתי לבוא לכאן ולעשות כל מה שאני רוצה, ליהנות מהחיים. ומשהו מהזיכרון הזה שלא היה במודע, תפס אותי בלהגיד, אם אני עם גוף של אישה, אני לא יכולה לעשות מה שאני רוצה. אני לא יכולה. עם כל העבודה שעשיתי וכל המודעות שעשיתי, התחלתי לגלות ולזהות בעצם את הקשיים האלה אפשר להגיד הסיפורים האלה, המילים האלה שחיו בתוכי. לעשות את השינוי הזה של לבוא ולהגיד, די, היום אני נמצאת בתקופה שזה אפשרי. אולי סבתא רבא שלי לא יכלה, אולי סבתא שלי לא יכלה, לאימא שלי גם היה קשה. אבל אני כבר נמצאת במקום אחר, גם נולדתי במקום שזה אפשרי, יש עוד מדינות בעולם שזה מאוד קשה. וגם אני חי בתקופה שכאן, שאני יכולה ללכת בגאווה ולהגיד אני אישה שבוחרת את החיים שלה. וזה, אני חושבת שזה, אני לא חושבת, אני יודעת שזה המון, גם מעצם הזיכרונות שלי, אותי כילדה, מתקופות אחרות שהן קדומות יותר. שבהם כנראה היה לי הרבה יותר קשה. וואו, אז אני שומעת במילים שלך שני דברים. אחד זה אני אישה, אז זה הסכמה להיות אישה, שאני מניחה שהיה שם איזשהו תהליך בלגלות מה היא אישה.
ודבר שני שאני מתחברת אליו, כי אני עשיתי את אותו מסע, זה לדבר על הפצע הנשי, על מה עברתי, מה הזיכרונות מחיים אחרים שאני סוחבת איתי לחיים האלה, וגם את מדברת על השושלת הנשית שלך, על אימא ועל סבתא וסבתא רבתא, אז בעצם מה היה המסע? מה, מה, מיטל, כן? סליחה, אני מצטער. אני פשוט, פתאום נהיה לי קצת לא נוח להיות פה מתוקף היותי גבר, אז אני רוצה להגיד שאני אשמח להישאר בתנאי שזה נוח לכל הנוכחות. אם למישהי זה מפריע, אני בשמחה ארד מהשיחה. בתנאי שמה? זה נוח לכולן שאני פה. כן, גם גברים מוזמנים, זה ממש בסדר. תודה על הרגישות, יותם. כן, תודה. וואו. איזה גבר. תודה, תודה. איזה יופי. גברים מדהימים, כן. כן. בזכות גברים כאלה אנחנו יכולות, את יודעת, לקבל חלקים בתוכנו. תודה, יותם. אז אני רגע חוזרת לשאלה שלי ולבקשה שלי ממך, זה אם תוכלי בעצם לדבר על המסע. את מדברת גם על זיכרונות מחיים קודמים, את מדברת גם על אמונות אולי, או ידיעות שאת סוחבת מהסבתות שלך בשושלת המשפחתית. כן. והייתה שם עבודה, את עשית עבודה, אז אם תוכלי להרחיב על זה. אה, לפני שאני אכנס לזה, אני רוצה, חשוב לי להגיד, שאני לא מנסה, עד כמה שאני יכולה, לא לתפוס את עצמי כאישה, אלא עם גוף של אישה. Mm. אני בחיים שלי, כבר משהו כמו עשור, עושה עבודה עם עצמי, לתפוס את עצמי, להזדהות בעצם עם מי שאני באמת, שזה נשמה, אור צלול של תקווה, של יופי, של אהבה, שבחרה לעצמה לפרק זמן, הפעם זה כמה שאני אחיה, שהוא מאוד מאוד קצר לעומת נשמה שהיא נצחית, לבוא לפה עם גוף של אישה ובחיים האלה עם הגוף הזה. וזה מאוד חשוב להיות בטוב עם הגוף שלנו, כי הוא בעצם הכלי או הרכב, אפשר להגיד, שבעזרתו אני מביעה אותי, הנשמה. וכמה שאני יותר אתן לעצמי את התפיסה ויהיה בתשומת לב שאני זה לא הגוף שלי, כל המקומות האלה הכואבים והקשים, אני אוכל לעבור אותם יותר בקלות, וגם לזהות שהם לא יושבים בעצם על אמת שהיא היום. כי אם אני יכולה לפרוס כאן את החיים שלי, מי שנולדתי לפה, ואני זוכרת גם את הזמן שהייתי עוברה בתוך הרחם של אימא שלי, ואני זוכרת, נזכרתי אפילו בזמן שבחרתי אני ואימא שלי את הזמן לבוא לפה שתהיה אימא שלי ואני אבוא אליה. יש לי הרבה זיכרונות בעזרת האימהות והאבות הקדמונים, הם פותחים לי המון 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 מתנות, ובעבר המתנות האלה לא ידעתי מה לעשות איתם, איך לנהל את כל הדברים האלה, והם לא היו לי לבנייה, הם היו לי לכאב. ובזכות זה שהסכמתי שאני זה לא הגוף שלי, עד כמה שהוא מקודש, והוא גוף מקודש, כן? אין על זה ספק בכלל. אבל עדיין הוא לא אני, יש לי את האפשרות, או ניתנה לי האפשרות, נתתי לעצמי את האפשרות, להתחיל לנהל את החיים שלי, בדרך שאני יכולה לשים כל דבר באמת במקום שלו, ולהיפתח לאמת שהיא נכונה לי. איך נכון לי להתנהל פה בחיים האלה. כי אם אני אלך עכשיו לכל הכאבים הפיזיים שלי, או הצלמיים שלי, כשאני אומרת צלם, אני מתכוונת לגוף הנשי שלי, לרגשות שלי, לאופי שלי, לאישיות שלי, למחשבות שלי, לכל זה אני קוראת צלם בעצם. אז אני יכולה להגיד שחוויתי פה לא מעט אירועים של כאב, ואני אפילו לא פותחת כי חלקם היו מאוד קיצוניים, שאוזן אנושית יכולה מאוד להזדעזע שהיא תשמע אותה.
ואני לא כואבת את זה, אני לא הולכת עם זה. והכאבים האלה, אם אני כל היום יגיד אני אישה, עברתי את זה, למה עברתי את זה? למה זה מגיע לי? למה זה קרה לי? עם זה אני אחיה. זה יהיה הצל שלי שכל הזמן ילווה אותי. וזה היה. אני לא אגיד שזה לא היה. ורק כשהסכמתי וראיתי והתוודעתי למקום הזה שאנחנו הרבה יותר עמוקות מהגוף הפיזי שלנו, ואני חושבת שכולנו יכולות להרגיש את זה במקומות קורה משהו בחוץ, אנחנו מקשיבות בחוץ, אבל בפנים משהו אחר מתקיים, משהו אחר מבעבע, משהו אחר מתרחש, וזה כמו אפשר לחוות את זה לפעמים כמו חלום. זה רגע יש, רגע אין, זה רגע מדבר, רגע שותק. אבל אם אני אשים את תשומת לב לזה, אלה המקומות שהם האמת שהיא אני. והם יותר עמוקים והם יותר קדמונים בעצם לגוף הפיזי שלנו. אז זאת הסיבה שאני פחות נותנת את עצמי לאירועים הפיזיים שעברתי. אני בעבר גם נמשכתי, עוד לפני שידעתי שאני מרפאת בעזרת האימהות והאבות הקדמונים, אני נמשכתי לעבודה איתם, ונמשכתי דרך מה שהיה קיים פה, וזה היה תרפיית גלגולי נשמה. וזה מה שחיבר אותי בעצם לתקשורת איתם. והיום אני כבר לא מתעסקת בזה, כי אני לא מתעסקת במה שהיה בעבר. אני כן מקבלת איזה שהם מידעים, בחזיונות, בידיעות, זה כדי אבל לנהל את הקדימה שלי, כדי לנהל את מה שאני רוצה, או כדי להבין איפה אני תקועה. למה עכשיו אני במלכודת, למה לא מצליח לי, למה אני כואבת עכשיו. זה לא כדי להגיד, עשו לי, בחיים האלה קרה לי ככה וככה, לא. להגיד, פה יש משהו שלא פתור לי עם עצמי, אבל זה לא שייך לעכשיו. כי אם הייתי הולכת עם הצללים, אני קוראת לזה, יספרו לי, אני הייתי יושבת בבית ולא זזה. זה מה שהייתי עושה. כי היה בי פחד מאוד מאוד בפיזי. היה בי פחד מאוד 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 גדול. להיראות. רק להיראות. כל פעם שהייתי במודע שמסתכלים עליי, אם למשל הייתי מנחה מעגל, או למשל בטקסי לבנה מלאה, זכיתי, נתנו לי להדליק את האש המקודש, והלכתי לכיוון האש, והיו עשרות אנשים בטקסים האלה, ובזמן הזה אני פשוט, הצללים שלי צרחו לי באוזן, רואים אותך, והדבר היחיד שרציתי זה לקום ולברוח, באמת. אמרתי, אמא האדמה, אם עכשיו את עושה רעידת אדמה, אני הראשונה שקופצת פנימה, ממש ככה. הפחד יכול לשתק אותנו, אבל זאת לא האמת, כי האמת היא כרגע שאני הולכת לכיוון האש, ויש לי את היכולת להביא את הברכה ואת המתנה ואת הריפוי, באותו רגע שאני מזמינה את האש המקודש מתוך הלב שלי מהאדמה. וואי, זה מדהים. ואם אני אתחיל להזדהות עם כל הכאב של הגוף שלי, אני לא אגיע לעומקים האלה. אז אחד הדברים הראשונים שעשית זה היה לעשות הפרדה בין הגוף שהגעת אליו, בחרת, שניתן לך, לבין הנשמה שהיא את. כן. כן. זה העומק הראשוני שעשיתי. כן. ובכל זאת, בתוך זה יש איזשהו מסע. מסע מאוד גדול. כן. והאם היה איזשהו מקום שכן נזקקת לריפוי של... אני אשאל אחרת, מה היה במסע הזה בעצם? כי זה לא מסע שאת עוברת אותו רק בעזרת זמן. את בכל זאת עושה שם חקר של רגש, של תגובה מול יוזמה, את עושה שם עבודה. כן. אני עכשיו אומרת לאישה, אוקיי, נולדת בגוף של אישה, אבל זה לא את. מה הדבר הראשון שאת ממליצה לה לעשות? מי שנמצאת בגוף של אישה הגיעה אלייך אישה. כן. בכל זאת יש לה דרך לעבור. מה הדבר הראשון שאת ממליצה לה לעשות?
להתחיל להקשיב לעצמה, להתחיל להקשיב לעומקים שלה. אנחנו חיות ומחונכות, לא בכוונה ולא במתכוון, למקומות שהם לא מדויקים לנו. והמסע היחיד שאנחנו יכולות לעשות, זה כמובן כדאי בעזרה ובהדרכה, ללא ספק, כמו שאני נעזרת ונעזרתי, זה לעשות את המסע שלנו עם עצמנו. אף אחד ואף אחת לא יכולה לעשות את זה עבורנו. זה שלנו ממש, מה שאני בחרתי לעשות, זה ממש כל פעם מחדש שחוויתי, שהרגשתי הזדמנות, ממש קפצתי, זרקתי את עצמי למים. אמרתי, אין לי מושג למה אני פה, אין לי מושג מה אני עושה פה, אין לי מושג עם מה אני אצא מפה, ועדיין אני פה. ככה התחלתי את הלימודי רפואה אלטרנטיבית, שהתחלתי אחרי הצבא. 4 שנים, שבאמת, אם היית שואלת שם את כולם, כולם ידעו שאני לא הולכת לטפל באנשים. הרגשתי שזה גדול עליי, שזה דבר מקודש, שמי אני בכלל, שאני אעזור לאחרים. זה היה לי נראה משהו מטורף בכלל הדבר הזה. ועדיין שמתי את עצמי בלימודים של 4 שנים. וכולם אמרו לי, למה? איך את? זמן. כסף, זה היה פרטי, זה היה לימודים פרטיים, זה עלה המון כסף. בתוך זה גם הייתי בהיריון עם הבן שלי, כאילו, למה את עושה את זה? עניתי לא יודעת, ובאמת לא ידעתי. פשוט הלב שלי נמשך, וזה נקרא להקשיב לעצמנו. זה משהו שהוא מחובר לאיזה שהם עומקים שאין איזה היגיון, אין איזה נימוק, אין איזה תלמה הגיוני, אבל יש את זה שמתרגש הלב. וכל כך התרגשתי, שאמרתי, זה בסדר לי לשים פה 4 שנים. אני עושה את זה כזה, בוואי, כזה. פה אני נמצאת ככה 4 שנים. מה אני אעשה עם זה? אין לי מושג. אין לי מושג. אבל למזלי, עם האדמה, הקדמונים, הקדמוניות, דחפו אותי, סגרו לי דלתות, פתחו לי דלתות, וזרקו אותי. ממש ככה, כי בעצמי לא הייתי עושה את זה לבד. בתוך המקום הזה שהיום אני עושה את זה בגאווה זה הדבר שהכי עושה לי טוב. כן. כן. וואו. כן. אמ, וחשוב להגיד שאת כל זה אני עושה בעזרת הגוף הנשי שלי, כן? יש בו כוחות עצומים. יש לנו את הרחם שלנו, שהיא בוראת מציאות, והיא מקום של חיבור לאמא האדמה שהיא בעצמה רחם, וחיבור לשקט ולידיעות ולעומקים ולצלילות ולאהבה שרק לחוות אותה זה דמעות בעיניים, וזה מחבר אותנו להדרכה הקדמונית שלנו ולעומקים שאנחנו ולרחם של ים, של באמת לאינסופיות של דברים, לעולמות על גבי עולמות. שאין לראש אפילו יכולת טיפה לגעת במקומות האלה, כן. טיפה. ויש לנו את השדיים שהן רואות ומזינות, לא רק בפיזי, גם באנרגטי. הגוף שלנו, אם נהיה בכוונה הזאת ונתפוס את זה, אנחנו כל הזמן יכולות להיות עם תשומת לב במקום של להזין מה זה רוצה, מה אני יכולה לתת לזה, מה אני יכולה לתת עבורה. זה משהו שמאוד מאוד פשוט לנו, בעזרת הגוף הנשי שלנו. שלגברים יש לי רק רחמים עליהם, שאין להם את הדבר הזה. אין להם את זה. וזה בעזרת הגוף הנשי שלנו, המקודש שלנו. כן, זה נפלא להיות אישה. נפלא. איך, בתוך כל המסע הזה, איך הסביבה שלך השתנתה? וואו. אני יכולה ככה לשתף באיזה סיפור קטן, שהתחלתי לעשות את השינוי עם עצמי, והייתי הולכת הייתי נעלמת מהבית, מרשה לעצמי להתחיל ללכת מהבית לכל מיני טקסים ואירועים שבחרתי ללכת, ולימודים שהיו אולי לא בזמן של זמן שהוא נורמלי. והבן שלי אז היה בצבא, והוא היה בטירונות או בקורס, והוא היה אומר לי, אמא, אני מגיע הביתה פעם בשבועיים, פעם בשלושה,
באמת, כל אימא אחרת נשארת בבית, מבשלת, עושה כביסה. כאילו, אני באה, הבית ריק, את הולכת לך לאיזה טקס לבנה, לאיזה טקס כזה, ללימודים, כל המשפחה נפגשת, את איננה, מה קורה? מה, לא אכפת לך ממני? ועברתי עם זה דברים, המילים לא היו לי פשוטות. ובהתחלה לא עניתי לו, אבל ידעתי בתוכי שזה חשוב שאני אמצא את התשובות בתוכי, כי אני נמשכת לזה. ואז יום אחד תפסתי אותו ואמרתי לו, בוא, אני רוצה לדבר איתך. ואמרתי לו, תקשיב, אני עוברת שינויים, וזה טוב. והשינויים האלה הם שלי. הם שלי עם עצמי. אני לא עושה את זה כדי לפגוע בך, אני לא עושה את זה כי אני מתרחקת או כי לא אכפת לי. אני עושה את זה כי אני אוהבת אותי. אני עושה את זה כי אני חשובה לעצמי. ואני מאוד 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 מקווה בשבילך שגם אתה תוכל לעשות את זה עבור עצמך. זה המתנה שלי אליך. אני לא יודעת מה תעשה עם זה, החיים שלך הם שלך. אבל אולי אם תראה אותי עושה את זה, בשבילך זה גם יהיה איזושהי השראה לבוא ולהגיד, וואלה, גם לי מותר שיהיה לי טוב. גם אני, מותר לי שאני אצא מהרגיל ומהנורמלי, ושאני אעשה את דברים שאני אוהב עבור עצמי. אז אמרתי לו, זה המתנה שלי אליך, אבל אני עושה את זה קודם כל בשבילי. ועברו כמה שנים, והוא בא ואומר לי, אמא, שתדעי לך שאחד הדברים שאני מאוד שמח וגאה, זה שאת עושה שיהיה לך טוב, זה פשוט עושה אותי מאושר. אבל לא עשיתי את זה בשביל זה, אבל הנה זה עשה שינוי. וואי, אני תמיד אומרת שכשאנחנו מרפאות או מוצאות את הקול שלנו, זה גם משפיע על הסביבה, כי גם הם מוצאים את הקול שלהם. וכשהוא בא אלייך עם הדבר הזה, הוא באמת בא עם הקול שלו. לא כי בדיוק. הסביבה לוחצת שתהיי בארוחות שישי, לא כי הסביבה לוחצת שתחגגי את החגים, אלא נכון, כי אימא שלי שמחה, ואני שמח בשבילה, וזה הקול באמת הפנימי. נכון. מה וזה עם גם עושה חדש, לגמרי. מה עם משאלת לב שלך, דנין? וואו, מה משאלת לב שלי. אבל רגע, זה לשניים. זה אחד בשבילך ואחד בשביל העולם. איך היית רוצה לראות את העולם, ומה עם משאלת לב בשבילך? אני אגיד שבשבילי זה מאוד מתחבר, זה לא דבר אחר ושונה. אני זוכרת שהדבר שהגעתי לפה, כשנולדתי, תפסתי בתוכי משהו אחד מאוד מאוד חזק, שזה היה בעצם הדרייב שלי, זה שרציתי לחוות הגשמה. זה מה שרציתי, רציתי להגשים את עצמי. לא ידעתי איך, לא ידעתי למה, עוד לא ידעתי מה זה אומר, ופשוט חיפשתי את ההדרכה שאני זוכרת בגיל 3, הייתי מסתובבת, והייתי אומרת, עם כל הכבוד לאמא שלי, לאבא שלי, זה לא זה. אני מחפשת איזושהי הדרכה שיגידו לי, איך חיים פה את החיים? מה אני צריכה לעשות פה? למה באתי לפה? מה קורה פה? ממש ככה. הרגשתי מאוד זרה למה שהולך פה, הרגשתי מאוד לא שייכת, הרגשתי מאוד מנותקת ממה שקורה פה, אפילו בגן אני זוכרת את זה. והמשאלה שלי היה להגשים את עצמי. היום אני חיה את זה. אני חיה את זה לגמרי, וזה כל הזמן בתנועה, וזה כל הזמן משתנה, ובפיזי, במציאות זה מקבל צורות אחרות, אבל החוויה שלי שאני בהגשמה. ואני חושבת שזה, אני לא חושבת, אני יודעת, שזה מקום מאוד מאוד חזק, ומאוד מאוד מרפא, והוא גם מתנה לעולם. כי אם אני הצלחתי לעשות את זה, אני לגמרי פותחת את האפשרות הזאת גם עבור אחרות. אפשר לחיות כאן היום ולהגשים אותנו. אפשר, פשוט אפשר. ומה זה להגשים אותנו בשבילך? להגשים אותך? דיברת על זה שהדרך שלך היא ריפוי בעזרת הקדמונים והקדמוניות. אולי תוכלי להרחיב על הדרך הזו? כן, בשמחה. זה דרך שעוד נפתחת והיא לא תפסיק להיפתח עבורי. כמה שאני יותר אפרוס את עצמי, אז גם הדרך תיפתח. זה הצורה שלי להביע אותי
וזאת הדרך שלי לחוות הגשמה בעצם בחיים האלה, הפיזיים. ואני עושה את זה בעזרת תקשורת ואינטימיות ואהבה מאוד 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 גדולה, שיש לי עם, אפשר להגיד לי גם התדרים הנשיים שבבריאה, ואם אני אקח את זה למשהו יותר פשוט, זה בעצם לאמא האדמה, ולקדמוניות ולקדמונים שיש כאן, שהם גם בשירות לאמא או לתדרים הנשיים בעצם שיש כאן. ובעזרתם בעצם, או יחד איתם, אני עושה את הכל. כל מה שאני עושה, כמובן, קודם כל גם אם זה בריפוי או בעזרה לאחרים, וגם עכשיו שאני נמצאת, אני תמיד נותנת לעצמי להיות בתשומת לב שאני לא מגיעה לבד, שאני באה ביחד איתם, שאני באה ביחד עם האהבה הזאת, ביחד עם החיבוק הזה, ביחד עם העיטוף הזה, שזה גם מאוד עשה את הריפוי של המקום שחוויתי שאני בודדה כאן, שאני לא שייכת לכאן. אני לא אמורה להיות שייכת לגבר כזה או לאישה כזאת או לילד כזה או אחר. אני שייכת למה שקורה פה, אני שייכת כנשמה, אני שייכת אנחנו פה מרחב של נשמות שזה התחושה של השייכות. אני לא אשים את זה על האנושיות. זאת אומרת, השייכות מתקשרת אצלך לעבודת ריפוי? לא, השייכות מתחברת לי לחוויה של ביחד. חוויה שכל מה שיש פה הוא חי. לזה שאנחנו לא באמת נמצאות כאן לבד. אם האדמה היא נשמה, היא חיה. העץ שעכשיו אני מחוץ לחלון שלי, הוא חי, יש לו נשמה. האבן שיש פה כל אבנים מסביבי, הם חיות. יש הרבה צורות של גופים, אבל הכל, הכל, הכל חי, יש לו נשמה. ברגע שאני באה ככה אל החיים, אני יכולה לחוות שאני כל הזמן ביחד. שאני לא לבד, אני לא עושה את החיים לבד. כי אי אפשר, זה קשה עד בלתי אפשרי וזה גם לא עובד ככה. שום דבר לא באמת קורה לבד. גם האוכל שיש לנו במקרר, מישהו כתב, מישהו אסף, מישהו הוריד את הגשם. קרו דברים עד שזה הגיע למציאות הפיזית הפשוטה שלנו. הספה שאני יושבת עליה, לא אני עשיתי אותה. אין לבד, אף פעם. זה אז מרגיש לי שאנחנו... כמו נוגע במימדים של קדושה. זה לגמרי לחוות קדושה. כן, מסכימה איתך. זה לדעת שאיפה שאת לא הולכת, את מחובקת. נכון. כן. וזה אפשרי. וזה אפשרי. תמיד, תמיד, תמיד אנחנו נהיה מחובקות אם נסכים לזה. אם האדמה לא עוזבת אותנו לרגע. אם האדמה לא שמה לנו תנאים לאהבה. אם האדמה לא שופטת אותנו לפי ההתנהגות שלנו. אם האדמה תמיד, תמיד, תמיד תחבק אותנו ותמיד תתפוס אותנו כשאנחנו נופלות. היא תמיד נמצאת בשבילנו. הנקודה היא שאנחנו תופסות עם הראש וסוגרות ומרגישות לבד ובפחד ובכל מיני חוויות שלא מאפשרות לנו להרגיש את הביחד הזה. לא כי הוא לא נמצא, אלא כי אנחנו מבודדות באנושיות, לא במתכוון, כן? מבודדות אותנו מהחוויה הזאת שנמצאת כאן על בסיס קבוע. אם האדמה היא מקום של אהבה, של הגשמה, של פוריות, עבור כולנו. עבור כולנו. זה שלנו להסכים. אז אם אני יכולה להסתכל, דיברתי איתי על המסע שלי בחיים, אני רואה את זה יותר כמסע של הסכמה. של הסכמה לזה שאני אהובה, להסכמה לזה שאני מעבר לגוף שלי, להסכמה לזה שאני בחרתי לבוא עם גוף נשי, עד כמה שזה היה לי מאוד קשה. זה הסכמה, וכשאני מתחילה להסכים ולקבל את הדברים שזאת המציאות שלי כרגע, אז יש למתנות אפשרות באמת להיפתח ולהתגלות עבורי. כן. כן, אני יכולה לראות גם את התנועה של ההתפרסות בתוך התהליך הזה. זה
נפלא. כן. ולמה דווקא ריפוי? מה נדרש כאן? אני רגע רוצה אולי שתשימי את ההגדרה לריפוי, איך שאת מכירה אותה, כדי שנוכל לדבר על הדבר ריפוי הזה. בדרך השמאנית אומרת לה שריפוי מתקיים שדברים נמצאים במקום שלהם. וזה כולל המחשבות שלנו והרגשות שלנו והתפיסות עולם שלנו, כמו, כמו לסדר את הבית. כמו לסדר את הבית, אני לא אשים בגדים במטבח. אני לא אשים סיר בחדר אמבטיה. זה לשים דברים, להתחיל לעשות סדר. זה, זה, זה עושה את הדבר הזה שיכול להתקיים בעצם ריפוי. למה ריפוי? זאת הנשמה כל אחד מביא ולכל אחד יש את המתנות שלו. זאת המתנה שלי. אני לא עושה ריפוי כי זה מה שוואו, או זה מה שנחשב, או לא יודעת מה כל אחד תופס. אני עושה ריפוי כי אני מרגישה ששם טוב לי, ששם נעים לי, ששם מתרגש לי, ששם הרפתקה לי, ששם, וואו, שם אני נושמת. זה הדבר, זה למה אני שם. כן. מזדהה? כן. אמ, ביום יום, כשאת אומרת שדיברת מקודם על התקשורת ועל האינטימיות שיש לך עם הקדמונים והקדמוניות, איך את מביאה את זה לידי ביטוי ביום יום? איך נראה יום של מרפאה באמצעות הקדמונים והקדמוניות? זה להתעורר בבוקר ולהגיד תודה על זה שאני נמצאת פה, ועל זה שאני יכולה להמשיך להביא את המתנות שלי ולחוות את החיים עם הגוף המופלא שלי, ולפתוח את עצמי לאהבה. ואני, מה שאני אומרת שאני נמצאת פה בשירות, והנה עוד יום שאני יכולה להיות בשירות ולחוות את הביחד ואת האהבה הזאתי. והם הם מכווינים אותי, עם האדמה, הקדמונים, הקדמוניות מכווינות אותי. זאת או אומרת לדברים שאני יכולה לעבור עם עצמי או עבור אחרים, ואני עושה את זה בכל מיני דרכים, או במפגשי ריפוי, או בתהליך שיש לי, שנקרא שבטים קדומים, שאני עוזרת בעצם לאנשים לחבר אותם לשבט הקדמונים שלהם, כדי שההזנה שלהם תהיה הזנה שמתאימה להם, ולא הזנה של התרבות. שזה בעצם עוזר, זה ריפוי של התלישות שיש כאן. הרבה חווים תלישות מהחיים האלה ומהשייכות לכאן, וזה משהו שעושה ריפוי ספציפי לדבר הזה. ובעזרת המסע שעשיתי עם הגוף המופלא הנשי שלי, אני פותחת עכשיו סדנה שנקראת רחמים קדומות, שבאה מהמילה רחם בעצם, ולעזור לנשים לעשות את המסע שאני עשיתי עם עצמי, ולהיפתח לעזרה גם של הקדמוניות שלהם, שבעצם הם גם חיו פעם עם גוף פיזי, והרחמים שלהן יכול להיות לעזר עבור כולנו. אז זה כן. ממש להיות בהקשבה לגוף הנשי שלנו ולחיבורים שלנו, ולדעת לעבוד עם הדבר המקודש הזה והמופלא הזה, שהוא באמת מתנה מופלאה. צריך לדעת מה לעשות איתו ואיך להפעיל אותו. רוצה לדבר עוד קצת על המפגשים האלו של רחמים קדומות? איפה את עושה? מתי? רוצה לתת לנו פרטים על זה? כן, זה יהיה פה אני קוראת לזה בית לאהבה, בחיפה. זה יהיה בימי שלישי, ונשים שמרגישות שהן רוצות לחבר את העולמות הפנימיים שלהם עם העולם הפיזי, מרגישות שהן רוצות למצוא את החדש בחיים שלהם, שהן רוצות לתת לעצמם הזדמנות חדשה ולהיפתח לדברים שאולי לא למדנו, הם לא למדו לא
חינוך ולא בבית ספר ולא בבית שלהם, אבל הן מרגישות שאפשר יותר מזה. אז אני מציעה להם שיכול לעשות להם טוב להתחיל להיות קשובות אל עצמן ולעומקים, ובעצם למה שקורה פה. הרי אם האדמה היא הרבה הרבה יותר גדולה מאיתנו, ואם נרצה או לא נרצה היא זאת שקובעת את הכללים. אז כמה שנהיה יותר בהרמוניה איתה, ואנחנו עושות את זה דרך הגוף שלנו או בעזרת הגוף שלנו, אז נהיה יותר בטוב איתנו. הם בעצם הקדמוניות והקדמונים עוזרים לנו לחבר ולראות איך אנחנו יכולות לחיות יותר טוב עם הגוף הפיזי שלנו. כדי שלא ייווצר כי יש בעצם פערים. יש בעצם פערים בין הנשמה שאנחנו, נשמה של אהבה, של תקווה, לבין היום-יום שיכולים להיות מאוד מעצבנים, מאוד מאתגרים, מאוד כואבים, ולא תמיד יש לנו תשובות למה זה הדבר הזה, למה חוויתי את זה, למה זה קרה לי, מה קורה פה בעצם. והקדמוניות והקדמונים הם בעצם מאפשרים לנו לעשות את המיזוג הזה, כי הם חיו פה בעבר עם גוף אנושי. הם יודעים מה זה כאבים של אנושיות, הם יודעים מה זה קשיים, הם יודעים מה זה סבל, הם יודעים מה זה אובדן. והרבה מהדברים האלה אני עברתי בעצמי, אני גם עברתי אובדן בגיל 16, היה לי אח שנהרג בתאונת דרכים, שהיה בן 18, עברתי הרבה דברים. וזה בעצם היו מתנות שלי להיפתח, ולהיפתח למעבר לאנושיות, מעבר לחינוך שלנו. אז מה שאת עושה בעצם בקליניקה ובמפגשים האלה של הרחמים קדומות, זה לחבר את האנשים לדרך הקדומה, לקדמונים שלהם? ואז גם זה בהמשך, יוצר להם אינטימיות כהדרכה? בהתחלה זה קודם כל להתחבר, ללמוד תקשורת עם הגוף שלהם, לעבור ריפואים, להקשיב לגוף שלהם, ויחד עם זה להתחיל תקשורת שהיא מעבר לגוף, ולהיפתח לאט לאט דרך הרחם ודרך כל החיישנים, שלכל אחת זה משהו אחר לגמרי. זה שהגוף שלנו הוא נשי, זה לא אומר שהוא דומה. לכל גוף יש את המתנות שלו, ולכל גוף יש את היכולות שלו. וזה שלנו ללמוד את זה, זה שלנו להיפתח, וזה מתחיל קודם כל בלהסכים. אז זה לעבור דרך קשיים ודרך כאבים, ולהסכים לגוף ולהתחיל לאהוב אותו. זה עובר שלבים. ואפשר גם בעזרתו, כמובן, כן, להיפתח הקדימה של זה, ולהתחיל להיפתח להדרכה הקדמונית, שהיא נמצאת איתנו כל הזמן, לכל אחת מאיתנו, וגם לגברים, כן? יש את ההדרכה שהיא מחוברת או לגוף הפיזי שלנו, הצלמי, ל-DNA, לדם, לעצמות, ויש גם את ההדרכה שהיא מחוברת לנשמה שהיא אנחנו. והם רואים אותנו, הם יודעים מי אנחנו. וזה יכול לעזור לנו להיפתח למקומות שהם מדויקים ומתאימים עבורנו. זו מתנה מופלאה. הבריאה הזאת לא זרקה אותנו סתם כאן. היא נתנה לנו גם מתנות, היא גם לא זרקה אותנו, אבל יש לנו כאן מתנות, אנחנו לא עבודים פה. אם ניפתח, אז אנחנו נראה שיש לנו הרבה הדרכה שיכולה להראות לנו את הדרך. ואז החיים שלנו יכולים להיות הרבה הרבה יותר נעימים. כן. אמרת שזה מתרחש בבית של אהבה. כן. למה בחרת את השם הזה? מה זאת אהבה? זה מביא אותי לשמן אהובה, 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 ומבורכת שפגשתי בחיים האלה, שקוראים לה אבן אדומה מנוקדת, שהיא בעצם הייתה הפיתוי שלי לעומק הזה ולגילוי שלי עם עצמי. שהייתי בנוכחות שלה, פשוט יכולתי להרגיש אותי בדרך שאף פעם לא הרגשתי. זה כמו קיבלתי אורות וזרקורים על מה שהיה חבוי בתוכי. וברגע ששמעתי אותה,
ולאו דווקא המילים, כי לא זכרתי כלום ממה שהיא דיברה בהתחלה, אבל בחוויה, בתוך הגוף שלי, ממש זכרתי איך שנזכרתי בילדות שלי, איך חיפשתי את את ההדרכה שלי, את ההדרכה הקדמונית שלי. וברגע ששמעתי אותה, כל המקומות האלה בגוף שלי נדלקו. זה כמו המים שבתוכי התחילו לבעבע, ואמרו לי, זה מה שחיפשת, וכל כך התרגשתי, ווואו, הייתי בסערה מאוד של התרגשות, ולא ידעתי מה לעשות עם זה. ועם הזמן, שהייתי גם בהדרכה שלה, היא הציעה לי להתקדם ולפתוח מקום שנקרא בית לאהבה. שבתוכו אני אעשה את כל מה שאני עושה. בעצם היא עזרה לי לאסוף את הכל. ואני עושה את זה ביחד עם פילן, בדיוק נכנס לחדר. פילן גל, שהוא גם בשירות לאימא ולאימא אדמה. והוא זוחל אש של אימא. וחברנו ביחד, ובשבילנו בית לאהבה זה מרחב מחבק להגשמה. זה מה זה בשבילנו. כי אנחנו זוכרים איך היה לנו לבוא לפה, ואיך היה לנו לפני שנפתחנו למקום הזה, ולידיעות האלה שקיבלנו באהבה ובנדיבות, במקום שאנחנו למדנו ולומדים, שנקרא אומתה, וקיבלנו שם המון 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 מתנות וזיכרונות, גם מדוב אהבה, שהוא כבר לא איתנו בגוף שלו. ואני עושה הכל והרבה כדי, עם כל המתנות שקיבלתי, כדי שאני אהיה ראויה לזה, ולקחת את זה, ולפרוס את זה עכשיו בעצמי, לחוויות של מעוף ושל הגשמה, גם עבור אחרים ואחרות. זה הדבר. תודה לך על זה. אז אולי יש משהו שאת עוד רוצה להגיד לפני שאני פותחת לשאלות? לא, בואי ניפתח לשאלות. אז אתם מוזמנות, מי שהקשיב והקשיבה, אם יש לכם שאלות לדנין, ואולי גם פילם רוצה רגע להצטרף בוא. אם מתאים לו. ניסיתי מהטלפון, הצליח לעבור. נידר, עכשיו אני רואה אותך, אהובה. אהלן. אהלן. איזה יותר. אז טוב, עכשיו אני רואה אתכם ביחד, כמו שאני רגילה לראות אתכם. בתוך המסע הזה גם מצאת את הזוגיות המופלאה הזו עם פילם. כן. ופתחתם יחד את בית של אהבה. אנחנו משקיעים המון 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 בביחד שלנו, כדי להיפתח לרבדים החדשים ולדברים שאנחנו רוצים להביא לפה בעצם. וזו השקעה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו מקבלים בזכות זה המון המון מתנות. ומחזקים אותנו מהרבה כיוונים, ומראים לנו שנעשו הרבה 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 כישופים ודברים כדי שנהיה ביחד. וזה שלנו עכשיו לעשות את העבודה כדי להוציא את זה לפיזי וכדי להשקיע בקדימה. כי בסופו של דבר הגשמה נכווית בפיזי. אנחנו עם גוף פיזי. כן. אז אם יש לכם שאלות למי שהצטרפה והצטרפו לזום, אז אתם מוזמנים, זה הזמן. אפשר גם לכתוב בצ'אט. יופי, אז כנראה שאין. אז דנין תשתף את הסרטון, אני מקווה שזה יהיה בסדר. ואני הייתי מבקשת ממך מילים אחרונות בעניין הזה של איך את רואה, מה החזון שלכם כזוג או שלך לעולם שלנו, לארץ שלנו ספציפית, לעוד 20 שנה. וואו. אני יודעת שהמשאלת
יש לי משאלת לב. לגבי עדינות, יש משהו גם שהנשיות כואבת, וגם בתפיסה שיש כאן, של מה זה עדינות, ומה זה רכות. ואני פוגשת המון נשים, וגם זה משהו שאני עברתי איתו המון, כשאנחנו מתעוררות, יש משהו שאומר, די עם עדינות. מותר לי להביא אותי, מגיע לי, אני יכולה, אני צריכה לעשות את זה ואת זה, ואני צריכה לבוא יותר עם העוצמות שלי והכוחות שלי. ואני רוצה להגיד שמתוך המסע שלי איתי, עם עצמי, עדינות זה חתיכת עוצמה, וחתיכת וואו, באמת. בעדינות יש כוח שהוא גם מפתה, והוא גם מאפשר, הוא לא דורס, והוא גם יכול ליצור ברבדים באמת אינסופיים, דברים מופלאים. עדינות היא לא חולשה, ובעדינות אפשר להיראות ואפשר להיות. ואני הרבה מוצאת את עצמי במסע הזה של לבוא ולהגיד, האם עוד עדינות? האם עוד, כאילו, גם כשדורסים, גם כשלא מצטדר, גם כשלא מצליח, האם עוד עדינות? ואני כל פעם מחדש אומרת לעצמי, כן, בעדינות. זאת הדרך שלי. בעדינות לעשות את הדברים, גם אם אחרים לא מסכימים, גם אם אחרים באים בדרך אחרת. זה המקום שלי, אולי גם כמרפאה. לבוא ולהגיד, יש מקום לעדינות. יש מקום. והוא באמת כוח עצום. אם מדברים על כוחות, אז הנה, כוח שאני מוכנה להגיד, להשתמש במילה הזאת כוח. ולבוא ולהגיד, כן. זה הדבר. זה ממש מרגיש כמו חיבוק, החזון שלך והבקשה שלך שתגיע. כן, נותנת איזה רגע. כן. תודה דנין שהסכמת להגיע. תודה לך. תודה והבנה. על האפשרות הזאת להשמיע את הקול שלי. זה לא משהו שבעבר הייתי עושה. הנה עוד משהו ששיניתי עם עצמי בפיזי. כן. לא הייתי מדברת, אני לא מהדברניות, אבל גיליתי שאני מאוד אוהבת לדבר, וזה גם עושה טוב שאני מדברת. נכון, מביאה אותך, וזה חשוב. אז תוכלו למצוא את דנין דרך הפייסבוק, נכון, דרך הפייסבוק זה בסדר, דנין חלומות. והסדנה שהיא בקרוב פותחת, רחמים קדומות. אני אספר שגם אני בקרוב אפתח מסע של שנה, 13 מפגשים פיזיים ו-13 מפגשים בזום. המטרה היא להתקייל ללבנה ולעצמנו, ולעשות עבודה של התפתחות והיפרסות, כמו שדנין דיברה על היפרסות. ואני מקווה שניפגש בקרוב. אז אני מפסיקה את ההקלטה. תודה רבה, להתראות תודה רבה. לכם. לילה טוב, להתראות. רגע, אל תנתקי, דנין. תודה רבה. באהבה. לילה טוב. לילה לילה טוב. טוב. דני,